תודה רבה. תודה רבה על הסרט. הסרט היה יוצא מן הכלל. אני... אני רוצה לדבר על הפרק האחרון של, של לחי, שילדי רעננה נמצאים בו. פרק ילדי רעננה נמצא שם. ואני מתעסק בו לא מההיבט של רצף המאורעות שתוארו ונכתבו ותועדו היטב, אלא מתוך ניסיון להבין את המבוכה הנוראה, את אובדן הדרך שלחי הגיע אליה בפרק האחרון. כי המחתרת הזאת, שהייתה המחתרת הכי ברורה, הכי נחושה, עם מעשים ברורים, מחוברים לגמרי למטרה האידיאולוגית והפוליטית, פתאום, בערך באמצע 1947, מתחילה לחפש את דרכה מחדש, והדרך הזאת לא ברורה לה בכלל. התחלת הדרך ברורה לגמרי, אמרנו. יאיר, 18, י"ח עיקרי התחייה שלו, מדבר על העם, על המכורה, על העם ומכורתו, על הייעוד, החינוך, על האחדות, על הבריתות, הכוח, המלחמה, הכיבוש, אדנות, משטר הצדק, הדברים הכי גדולים שיש. לא מוזכרים שם הבריטים, לא מוזכרים שם הערבים, בטח לא הרוסים. תכף תבינו למה אני בכלל מזכיר את הרוסים בהקשר הזה, כי לקראת חודשיה האחרונים של לחי, פתאום ברית המועצות הופכת להיות שחקן ראשי בלחי. מתוך 18 עיקרי התחייה, הוצאתי לשקף הזה כמה שהם רלוונטיים לנושאים שננסה לעסוק בהם בהצגה הזאת. ההגדרה של המלחמה, מלחמת תמיד בכל העומדים לשטן לקיום הייעוד. ויש משהו בביטוי מלחמת תמיד שאומר שיש בעיה להגדיר את נקודת הסיום. מלחמה זה לכל החיים, ומשורה ישחרר רק המוות. כיבוש, מילה לגיטימית לגמרי באותה תקופה, לא רק בימין הקיצוני, היה כיבוש העבודה וכיבוש השפה וכיבוש השמירה, ומשימתנו בחניתה היה כתוב באלון ההקמה של חניתה, כיבוש והתנחלות, כיבוש מילה לגיטימית, כיבוש המכורה מידי זרים, זרים, כל הזרים שישנם, אנחנו מצווים לכבוש מידיהם את המכורה לאחוזת עולם. משטר הצדק, איזה מין מדינה אנחנו רוצים אחר כך? הקמת משטר חברותי ברוח מוסר ישראל והצדק הנבואי, במשטר הזה לא יהיה רעב ומובטל, בו יחיו חיי אחווה, כבוד ורעות כל בני האומה באשר הם בניה, אות ומופת לגויים. לשורות האלה נבנו אחר כך מבני על של סוציאליזם, אולי אפילו קומוניזם, אבל תחשבו לרגע אחד על האיש שכותב את השורות האלה, הוא עם מזוודה אחת שבתוכה מיטה מתקפלת, והוא בורח מחדר לחדר וישן גם בחדרי מדרגות, ותמונתו מתנוססת על כל הקירות ויש פרס על ראשו, והוא מדבר על משטר הצדק. הוא לא מזכיר במילה אחת את האנגלים. הוא מדבר על העם ועל המכורה. משפט הזרים, גם זה רלוונטי מאוד להתלבטות של הימים האחרונים של לחי. פתרון בעיית הזרים על ידי חילופי אוכלוסין. פשוט לגמרי, מוגדר לגמרי. ובעניין הזה לחי דבק בו גם על כל הניואנסים שצמחו בו. ומשהו שלימים טענו בלחי שהיו עליו הרבה ויכוחים, אבל מופיע בי"ח עיקרי התחייה, הבית,
בניין הבית השלישי כסמל לתור הגאולה השלמה. בן אדם עם מזוודה, עם מיטה מתקפלת, שיודע שימיו ספורים. עכשיו, יש בידינו 18 עיקרי התחייה, גם בידי אנשי לחי, קומץ אנשי לחי באותה תקופה, אנחנו מדברים על 1940 ו-41 עד חורף 42, עד כ"ה בשבט תשב"ב. האם הוא התכוון למאבק באימפריאליזם? הוא רצה לראות נייטרליזציה של המזרח התיכון בין הגושים, מלכות ישראל כגרסתו של אבא שלי, או שתהיה כאן דמוקרטיה עממית כגרסתו של ילין מור. אני רוצה לקבוע כמה אירועים, לא שרירותית, כמובן אירועים חשובים, אבל חשובים לדיון שלנו בחלון הזמן שאני עוסק בו. אנחנו מתחילים באפריל 47, מסיימים במרץ 49. בשניים באפריל 47, שגריר בריטניה באום, הלורד קדוגן, אומר, אני מבקש מושב דחוף של העצרת על בעיית פלסטיין ודרכי פתרונה. זו הפעם הראשונה שבריטניה מודיעה בגלוי, בפומבי, שהיא מחפשת דרך להתנער מהמנדט. אבל מיד אחר כך, תיקון או הבהרות, כי יש חילוקי דעות גם בצמרת הבריטית, ושר המושבות, קריץ ג'ונס, אומר, אין אנו באים אל האום כדי למסור לידיו את המנדט. אנו הולכים לאום כדי לבאר לו את הבעיות ולבקש עיצה מפיו כיצד לעשות את המנדט בר ביצוע. אם אי אפשר לקיימו כצורתו עכשיו, אנו מבקשים לשאול כיצד לתקנו. או במילים אחרות, בריטניה הגיעה למסקנה שהיא לא יכולה לעמוד בהבטחותיה בהצהרת בלפור, במנדט שנמסר לה בסן רמו. יש פה יהודים, יש פה ערבים, הם לא חיים בשלום, כולם שונאים את הבריטים. הבריטים משקיעים יותר ויותר משאבים בארץ ישראל, בתקופה הנידונה כ100,000 חיילים, תקציבים נוספים של 200 מיליון לירות סטרלינג, ואנגליה מוכה אחרי מלחמת העולם השנייה, מרוששת, בתהליך של התפרקות מהמושבות שלה, והציבור הבריטי לא מבין למה חיילים אנגלים צריכים להמשיך להרג באיזה קולוניה מרוחקת, בלי שהם רואים איזושהי תועלת צפויה מהמשך ההישארות, ולפיכך יש לחץ עצום מצד הציבור הבריטי לצאת משם. והדבר הזה מתבטא גם בפנייה לאום. ב-14 במאי 47, העצרת הכללית ממנה את UNSCOP, United Nations Special Committee on Palestine, והמנדט שלהם הוא לבדוק את המצב בארץ, להיפגש עם הצדדים השונים ולהמליץ לעצרת הכללית מה לעשות. ההמלצות נמסרות ונחתמות ב-31 באוגוסט 47, כ"ט בנובמבר, 29 בנובמבר, החלטת החלוקה של העצרת הכללית, ה' באייר, 15 במאי 48, הכרזת המדינה, 29 במאי 48, כשבועיים לאחר הכרזת המדינה, לחי הולך למסדר סיום בשייח' מוניס, מתפרק ומתגייס לצה"ל, כ-700 איש מתגייסים לצה"ל. בשבעה בספטמבר 48, 17 בספטמבר 48, ברנדוט בירושלים, ובשבוע האחרון של מרץ 49, ועידת הלוחמים, הוועידה הראשונה והאחרונה של מפלגת הלוחמים, או של לחי לאחר המחתרת, שמנסה להחליט על המשך הדרך. זה חלון הזמנים. אלה האירועים ההיסטוריים המרכזיים שבו. מרכז לחי. הדובר אבי מורי, דוקטור ישראל שייב, כינויו אז אלדד. יצחק שמיר קרוב אלינו,
נתן פרידמן ילין מור, לשמאלו של אבי, על פי כל מובן שהוא, וההופעה הזאת היא כמובן לאחר יציאתה מהמחתרת. לא הייתה סיטואציה כזאת בימי המחתרת. גם הייתה המצב הזה ששלושתם היו יחד כמעט לא התקיים בשנות המחתרת. תמיד היה להם איזה בחור ישיבה, אחד מתוכם שהיה בכלא וישב או בארץ עד שברח או הוברח או הוגלה לאפריקה כמו שמיר, אבל זה המרכז. זה הגוף שמקבל את ההחלטות. ברוב התקופה הנידונה שמיר לא בארץ. הוא מגיע רק לאחר הכרזת המדינה. מה תפקידו של כל אחד מהם? אבא שלי הוא האידיאולוג, הוא כותב את הקרוזים, הוא כותב את שידורי המחתרת. מה שאנחנו רואים כאן בכתב ידו, זה צילום של העמוד הראשון ממסמך כמעט מיתולוגי שנקרא המחברת השחורה. יאיר ביקש מאבא שלי, מיד עם עלייתו ארצה ב-41, לכתוב ביאור והרחבה ל-י"ח עיקרי התחייה. יאיר לא קיבל את הפרשנות הזאת. אבא שלי מסר לו את המחברת הזאת, הוא החזיר לו אותה, היא בידי, היא נמצאת בביתי. יאיר אמר ואמר לילין מור שזה קצת יותר מדי חסידי בשבילו. קצת יותר מדי מתלהב, והוא ליטווק, הוא לא חוסיד. אבל המחברת הזאת והדברים שנכתבו בה שימשה בסיס לסדרה של מאמרים בעיתונות המחתרת, בעיקר במחתרת, בסדרת מאמרים שנקראה לחי אבני יסוד, שהרחיבו את הבסיס האידיאולוגי שעליו ניצבה לחי. זה היה חומר הלימוד בקורסים האידיאולוגיים של לחי. מי שהיה בחלון הזמן שאנחנו דנים בו, או ברוב חלון הזמן שאנחנו דנים בו, מאמצע 47 עד אחרי קום המדינה, בכלל היה למעשה ראש לחי, כי אבא שלי המשיך לעסוק באידיאולוגיה, אבל ילין מור עסק גם בארגון, גם במבצעים, הייתה לו חטיבה לוחמת, תחתיו, מזל, יעקב בנאי, היה מפקד החטיבה הלוחמת, והצטרף כממלא מקומו של שמיר לאותו מרכז של אבא שלי, ילין מור ומזל באותם שנים, עד שובו של מיכאל ארצה. אבל ילין מור, בשלושה, שהם היו באמת טריומווירט ותפקדו כל אחד בתחומו, עסק יותר בתחומים הפוליטיים ובקשרי החוץ של המחתרת הלוחמת. והוא האגף השמאלי של לחי. וככל שנוקפות השנים, מה שהיה בעיני אבא שלי כל השנים האלה סיסמאות, מאבק באימפריאליזם, הופך בעיני ילין מור כתוכנית עבודה. השליחות שלנו היא מלחמה באימפריאליזם, ולא רק באימפריאליזם הבריטי, אלא באימפריאליזם באשר הוא. והוא כותב סדרות ארוכות מאוד של מאמרים בהמאס, בעיתון של לחי. באותה תקופה אבא שלי עורך, אבל שניהם כותבים את רוב המאמרים. ובעבודת נמלים מיפו מי כתב מה, ויש כמה מאמרים מעניינים שילין מור אומר את המאמר הזה כתב שייב, ושייב אומר את המאמר הזה כתב ילין מור. אבל לפעמים קשה להם לזהות במרחק השנים מי כתב מה. אבל ילין מור שם את המאבק באימפריאליזם במרכז, והשאלה הגדולה, האם זאת תפיסת עולם או שזו אסטרטגיה פוליטית? כי אנחנו צריכים לזכור את הסיטואציה. הרבה מאוד אנשים, גם בשמאל הישראלי, גם במקומות אחרים בעולם, משוכנעים שב-1947, 1948, העולם ערב מלחמת עולם נוספת. של רוסיה נגד המערב, ברית המועצות נגד המערב, כל הגוש המזרחי, המדינות הגרורות, הדמוקרטיות העממיות, והערכה של רבים וטובים היא שרוסיה תנצח במלחמה הזאת.
ולכן, אולי לכן, גם אנשים כמו משה סנה מהרמה, ראש המפקדה הארצית של ההגנה, בעלי אוריינטציה פרו-סובייטית, כי הם אומרים, אנחנו צריכים להיות מחוברים לצד המנצח, אנחנו לא יכולים להיות קשורים לצד המפסיד, והאוריינטציה של הנהגת היישוב באותם שנים היא בעיקרה פרו-ערבית, גם אחרי המלחמה וגירוש הבריטי מהארץ. ויזרניצקי, יצחק שמיר, שאמרנו בשנה הזאת, בשנה הראשונה של פרק הזמן הזה, הוא עוד באפריקה, הוא בורח משם, בסיפור מדהים כמובן, בתוך, יחד עם עוד שלושה אנשים, בתוך תא שרותח לחלק האחורי של מיכלית, ודחוסים בתא הזה שרוחבו 45 סנטימטר, וכותרו כמטר, דחוסים ארבעה אנשים, במשך ימים אחדים בחום הלוהט של אפריקה, שמיר מעיד שהוא היה בטוח שהוא לא יצא חי מהדבר הזה, אבל הוא מגיע ובסופו של דבר נתקע בג'יבוטי, ולאחר חודשים ארוכים מגיע לצרפת, ומשם לאחר קום המדינה מצליח להגיע ארצה. מה עמדתו במחלוקת בין אבא שלי שמדבר על מלכות ישראל, וטוען, אני ממשיכו האידיאולוגי של יאיר, ואנחנו נקים כאן את מלכות ישראל וגולת הכותרת בית המקדש על הר הבית, ובין ילינור שאומר אוריינטציה על ברית המועצות, ואנחנו רוצים להיות, להקים כאן מפלגת פועלים סוציאליסטית, ואולי יום אחד גם נהיה דמוקרטיה עממית. תהום בין שתי הגישות האלה, ואנחנו יכולים למצוא מסמך אחד כתוב של שמיר שמתייחס לסוגיה הזאת בנאום שלו באותה ועידה שנמצאת בסוף רצף המאורעות הזה בשבוע האחרון של מרץ 47, ועידת הלוחמים, כשלחי יוצא מהמחתרת מתארגן ומחליט על המשך דרכו. אומר יצחק שמיר, שאף פעם לא התלהב מראש מאוד ממילים ארוכות ומאידיאולוגיות ופוליטיקה גבוהה כאילו שיעממה אותו תמיד, אומר, מנסה לשמור על אחדות השורות, כי הוא רואה את הפילוג בין אבא שלי לילין מור בעין, זה צפוי, האנשים מחולקים כבר לשני מחנות באולם. הוא אומר, שני דברים מאחדים אותנו, מקסימליזם לאומי וחיפוש הצדק הסוציאלי. על סוציאליזם ולא סוציאליזם אין מה להתווכח כאן. רוב חברינו אינו בקיא במרקסיזם, ואינני מרגיש צורך מיוחד ללמוד אותו. אולי יבוא זמן גם לזה. רוב העם הזורם לכאן יהיה פרולטריון חסר כל, איתם עלינו לדבר, ולכן אנחנו צריכים להקים מפלגת פועלים סוציאליסטית, הם מחליטים בסופו של דבר להקים מפלגה. אנחנו מאמינים שיש שיתוף אינטרסים אמיתי בינינו לבין העם הערבי. יצחק שמיר, אגב גם אבא שלי פחות או יותר התבטא ברוח זו, אבל אך איננו יכולים להתמסר רק לתפקיד הזה, יש תפקידים חשובים יותר. כי ילין מור כל הזמן מדבר על שיתוף פעולה עם העם הערבי, הוא מדבר על זה לפני מלחמת העצמאות, בזמן מלחמת העצמאות ואחרי מלחמת העצמאות. ושמיר מנסה להגיד, זה מאוד חשוב, אבל אולי לא עכשיו. אנחנו לא צריכים ללכת על אוריינטציה, על ברית המועצות, אומר שמיר, אלא על נייטרליות. המלחמה באימפריאליזם, יש ויכוח, ואחד האנשים דורש שלחי, או מה שיוצא מלחי עכשיו, תתמסר למלחמה באימפריאליזם, בעולם כולו. משהו בנוסח טרוצקי שרצה לייצא את המהפכה הקומוניסטית לכל העולם. הוא אומר, המלחמה באימפריאליזם היא משימה רצינית מאוד. כששמיר אומר בסאבטקסט שלו, זה משהו רציני מאוד, הוא אומר, זה לא חשוב בכלל. משימה רצינית מאוד, המשימה, עיקר המלחמה בארץ, פה נלחמים באימפריאליזם, בחול זה רק דבר מסייע, כלומר, אנחנו עוד לא הולכים לייצא את המלחמה שלנו לחוץ לארץ. דבר חשוב, רק צבא ישראל יכול להיות כובש המולדת ומרחיב הגבולות.
זה אמירה מול אלה שהציעו להמשיך לקיים מחתרת גם במדינת ישראל. הוא אומר, רק צבא ישראל יכול להיות כובש המולדת ומרחיב הגבולות. השאלה היא כיצד להשתלט עליו, על הצבא. להשפיע עליו ולכוון אותו. הוא לא מתכוון כאן במובן של פוט, אלא איך להגיע לעמדת השפעה על הצבא. במפתיע מאוד אני קורא בדבריו של שמיר באותה, יש פרוטוקולים, פנחס גנוסר הוציא אותם בחוברת שנקראת בצאת לחי מהמחתרת, שמיר מזלזל באינטליגנטים ובאינטליגנציה. הוא אומר, תמיד חשבתי מה תפקידם של האינטליגנטים בכל מהפכה. באמת, בלעדם אנחנו גוף בלי נשמה. אבל בלעדינו, ולזה הוא מתכוון לאבא שלי, בלעדינו אתם רעיון מופשט שאף פעם לא יגיע לידי ביצוע. העיקר, שמיר הוא אדם מעשי, תמיד היה מעשי, העיקר הוא הקמת גוף, ארגון. המפלגה יכולה להיות גוף להגשמת החזון, גרעין אידאי חינוכי אינו יכול להיות גוף כזה. עד כאן עמדותיהם של הצדדים. אנחנו מדברים על גוף הכי אידיאולוגי, הכי קיצוני, הכי אכזר אם תרצו, שלפתע פתאום מאבד את האויב, את הטעם לקיומו, את עילת המלחמה. פתאום הם כאילו ניצחו. הבריטים מודיעים שהם הולכים. כל השנים הם נלחמו ונפלו והקריבו בדיוק בשביל זה. הבריטים אומרים, אנחנו הולכים. התגובה האינסטינקטיבית כמעט של לחי, לא מאמינים להם. הם לא באמת מתכוונים לעזוב. ואם הם מתכוונים לעזוב, הם מתכוונים לחזור בדרך האחורית. שיהיה פה תוהו ובוהו ויהודים ירגו את הערבים וערבים ירגו את היהודים וכל העולם יתחנן על ארבע בפני בריטניה שתחזור, תעשה פה סדר. זה הרעיון המכונן. הם רק עושים קולות כאילו הם עוזבים, הם באמת לא מתכוונים לעזוב. ואחר כך, גם אם הם עוזבים, הם מתכוונים להשאיר כאן בסיסים. כאן וברבת עמון ובירדן, שהיא מדינת בובה אימפריאליסטית, ובן גוריון ייתן להם בסיסים בנגב וייתן להם סדות תעופה. הם לא עוזבים. ופתאום המחתרת הזאת הופכת ממחתרת שיודעת בדיוק מה היא עושה מחר בבוקר, ולאיזה צורך, ומה המטרה שרוצים להשיג על ידי הפעולות האלה, היא הופכת להיות לגוף שמבצע סדרה של פעולות שאין להם רעיון מסדר אידיאולוגי אחד. והיא נכנסת למעגל של פעולה ותגובה ונקמה ועוד פעולה ושוב תגובה. וסיפור ילדי רעננה הוא אחד מהם. ערב הפעולה על ילדי רעננה, שבועיים לפני הדיון בעצרת הכללית, לחי בסוג של הפסקת אש חלקית. כי גם בימי אונסקופ בארץ וגם בהמתנה לדיון בעצרת הכללית, ההחלטה במרכז לחי הייתה, אנחנו מורידים את רף הפעולות, אנחנו עוצרים כדי לא לקלקל. ובאה פעולת ילדי רעננה ושוברת את הכלים, כי לא יכול להיות שלחי לא יגיב על פעולה כזאת, ונכנסים לעוד מעגל חדש. והשאלה הגדולה, מה הלאה? מה הלחי עושה הלאה? מה הוא רוצה להיות לאחר קום המדינה? והם נכנסים לשאלה, מה עם הערבים? אתם מכירים את השאלה, מה עם הערבים? מה? זהו. לא, הסיפור הוא על גל הירש. לא שייך לעניין בכלל. הסיפור הוא על גל הירש במלחמת לבנון השנייה, שנתן תדריך של 4 שעות לקבוצת מ"פים, על כיבוש של לא יודע מה, איזה כפר. ואחרי 4 שעות הוא שאל אם יש שאלות, אז מ"פ אחד שאל, המפקד, מה עם הערבים? עכשיו, לכי שואל את עצמו, מה עם הערבים? בגין מזהה ברור לגמרי שהמלחמה הולכת להיות מלחמה עם הערבים. בן גוריון בוודאי.
לזה הוא הכין את ההגנה, את כוח המגן העברי. הבריטים עוזבים, ברור שעוד לפני כ"ט בנובמבר, ברור שזה לא ייגמר בהצהרת האום, בין אם תהיה בעד חלוקה ולא תהיה בעד חלוקה, תהיה פה מלחמה, והמלחמה תהיה עם הערבים. ילין מור, ותזכרו, שמיר עוד לא בארץ אז, ילין מור כל כך לא רוצה מלחמה עם הערבים. הוא מאוד מאוד מקווה שהוא מחופף את כל הכתיבה של לחי באותם חודשים לאמירה לא תהיה חזית ערבית. והוא מגדיר, הבריטים הם האויב עדיין. הערבים הם יריב. יש לנו אולי ריב איתם. אבל אנחנו גם יכולים להשלים ולהתפשר, ובסופו של דבר אנחנו נחיה כאן כשני עמים בארץ הזאת. הוא כותב מאמרים ארוכים במאס על בין האויב ליריב. אבל לא רק ביחס לערביי ישראל, ילין מור משנה מיצוב, לכי כל השנים בקרוזים, בנאומים דיברה על כך שהיא נלחמת באימפריאליזם הבריטי. בשנים האחרונות ילין מור גם הופך את זה לכלי כדי לגייס תמיכה סובייטית. יש מגעים באמצעות ראש המפלגה הקומוניסטית הבולגרית, מגעים עם ברית המועצות. כשילין מור נתפס בחיפה אחרי ברנדות, הוא בדרך לנסוע לסדרת מפגשים עם הגוש המזרחי. ילין מור זוקף במידה רבה לזכות לחי את התמיכה של גרומיקו בעצרת הכללית, התמיכה של ברית המועצות בהקמת מדינה, כי מלחמת המחתרת נתפסה בעיני ברית המועצות כצעד חשוב מאוד במאבק באימפריאליזם העולמי. ואם הם ראו לנגד עיניהם מלחמה עתידית, אז יש פה חזית שמצליחה לרתק 100,000 אנשי צבא בריטים, לרתק לארץ כוחות צבא גדולים, כך שזו חזית חשובה וראויה לתמיכה. יש אומרים שפעמיים כשלחי פוצץ את בתי הזיקוק בחיפה, שהיה להם ערך אסטרטגי בעיני בריטניה, עשו את זה בין השאר בתיאום על פי בקשה סובייטית. אנחנו מוצאים סימוכים ישירים לדבר הזה, כי כשילין מור כותב חוברת על חוברת של 50 עמוד ומגיש אותה לאונסקופ, הוא מדגיש בחוברת הזאת, אנחנו מפוצצים את בתי הזיקוק בחיפה, כי בדלק הזה ישתמשו מטוסים וטנקים בריטים במלחמה הבאה. דברים נכתבים במפורש. אבל אם אנחנו נלחמים באימפריאליזם, אז אנחנו נלחמים בכל האימפריאליזם בעולם, ולכן גם ממשלת אמריקה היא בוגדת, היא ממשלה אימפריאליסטית, הבריטים באמצעות צבא, האמריקאים באמצעות הכסף. אנחנו עוברים יותר ויותר בעיניו של ילין מור לאוריינטציה פרו-סובייטית. אבא שלי לעומתו אומר, אנחנו צריכים לא אוריינטציה פרו-סובייטית, אלא נייטרליזציה בין הגושים. ויש תזכיר, אמרנו, 40,000 מילה, שילין מור מגיש לאונסקופ, יש אומרים שהם לא קראו מילה מהחוברת הזאת, כי ממקורות אחרים ידוע שהם קיבלו 3 טון ניירות עמדה בביקור שלהם בארץ. אז אולי לא קראו את הדברים החשובים כאן, אבל מה שקובע ילין מור במסמך מדיני חשוב, אנחנו מתנגדים למדינה דו-לאומית, אנחנו מתנגדים להצעת החלוקה, אנחנו רוצים לראות פינוי כולל של השלטון והצבא הבריטי, אנחנו רוצים עצמאות למדינה היהודית בכל שטחי ארץ ישראל ההיסטורית, ילין מור השמאלני, עצמאות למדינה היהודית בכל שטחי ארץ ישראל ההיסטורית, מקסימליזם טריטוריאלי. הערבים הם רק מוסתים על ידי האימפריאליזם הבריטי. אנחנו נצליח, ברגע שההסתה תיגמר, נצליח לדבר איתם, ומי שלא ירצה, חילופי אוכלוסין.
אפילו ילינו. מה קורה בשדה הפעולות באותם שנים? פיינשטיין ברזני מפוצצים את עצמם במגרש הרוסים, יש פיצוץ של רכבת צבאית ליד רחובות וחמישה נהרגים, לא הרכבת שנדבר עליה אחר כך, פיצוץ שרונה, החיסול של מפקד הבולשת בחיפה, קונקווסט, במאי עד ספטמבר, פריצת כלאקו על ידי אצל, רצח אלכסנדר רובוביץ' על יד ברחוב אוסישקין, קרן קיימת, פוגעים בחיילים ושוטרים בכל הארץ. לכי באותה תקופה, גם בסוף, גם אחרי שברור שהם הולכים אחרי שוטרים וחיילים בריטים ומיירים אותם. הפועל הוא לירות, לא לירות, למה? אני לא יודע. מיירים את הגויים, מיירים את הבריטים, ויש להם עשרות רבות של הרוגים, חיילים ושוטרים, גם בחלון הזמן הזה. ואז יש רצח בגן הוואי, גן הוואי, מועדון לילה על שפת הירקון בתל אביב, נדבר עליו טיפה. שוד בנק, את ברקליס שודדים פעמיים בתקופה הזאת, חיכוכים, איזה מיני סזון עם ההגנה. באוקטובר יש חיסולים של יהודים. יהושע צרפתי, שנחשד בשיתוף פעולה עם הבולשת הבריטי, נהרג בירושלים, וסרג'נט שלום גורביץ', שהיה בלש בריטי במשטרה הבריטית, מוצא להורג, וילדי רעננה בנובמבר 47. ואחרי ילדי רעננה, אמרנו, לכי בחצי הפסקת אש, אבל הוא מעורר גל גדול מאוד של פעולות נקם על רצח הילדים האלה בכל הארץ. בדצמבר יש פרק מוזר מאוד. החטיבה הלוחמת של לחי, חטיבה, שלא תתבלבלו במושגים צבאיים מוכרים לכם מהיום. מדובר ב-50 עד 100 איש פעילים לוחמים בכל הארץ, אבל זאת יחידה ארצית. בניגוד לסניפים שהיו להם אחראים בכל עיר, זאת יחידה ארצית שהולכת לפעולות הגדולות, ילין מור מפרק אותה, בלי להתייעץ באיש, מפרק אותה, ואחרי 4 שבועות מרכיב אותה מחדש. אנחנו ניגע אחר כך בשאלה למה, ולמה היה צורך לפרק אותה מחדש. זה אחד הפרקים, פרקי המבוכה הקשים של לחי, ובסוף דצמבר, תחילת ינואר, סוף סוף, מלחמת האזרחים פרצה מיד אחרי כפתת בנובמבר, ב-30 בנובמבר, כבר הדרכים והכנופיות הערביות נלחמות, רק כעבור חודשיים בערך לחי מצטרפת למלחמה בערבים, בחזית הערבית. החלטת החלוקה עוררה דילמה איומה בלחי. מצד אחד הם אומרים, כל החלטת החלוקה זה בגלל המלחמה שלנו. הבריטים לא היו מגיעים לאום ולא היו מבקשים, תגידו לנו מה לעשות. אז החלטת החלוקה לכאורה היא נגזרת מהפעולות של המחתרת. אז הגיוני להפסיק, אם אנחנו לא רוצים חלוקה, להפסיק את פעולות המחתרת. כי אנחנו דוחפים להחלטה הזאת. אבל כותב אבא שלי בפירוש, לא היה לנו מספיק אומץ לדבר הזה. כי החלופה הייתה הצעת מוריסון גריידי, שזה 100,000, אפילו בלי 100,000 עולים, בלי ריבונות, בלי טריטוריה עצמאית, ואפילו אלה שהבינו באופן תיאורטי שלא יהיה יותר טוב עד שלא יהיה יותר רע, לא היה להם האומץ ללכת למהלך מוזר עד כדי כך של הפסקת לוחמה בכלל בבריטים, מה גם שהוא כותב, לא היה ברור לנו שמהלך כזה באמת יחולל את המהפכה ויעצור את החלוקה. אבל הדבר הכי חשוב שהיה בפרק הזמן הזה, ועל זה כותב אבא שלי הרבה, זה מה שלא היה. הם החמיצו את ההבנה שירושלים זה העיקר. שאפשר בירושלים לשנות את ההיסטוריה, ואם היו מרכזים את הכוח הלוחם של לחי מכל הארץ בירושלים, שם יכלו לחולל שינויים גדולים שלא קרו. למה פירקו את החטיבה הלוחמת? כי בלחי מתחילים היסוסים וויכוחים בפנים. ולא ברור לאנשים למה אחרי שהבריטים הודיעו שהם הולכים, ויש תאריך יעד, למה להמשיך להרוג בריטים?
מה הרעיון בלהמשיך להילחם בהם? ויש אנשים שאומרים, המלחמה הולכת להיות בערבים, אנחנו מפספסים את העיקר. אין מה להילחם יותר בבריטים, הם לא יצאו יותר מהר אם נילחם בהם. ויש שלבים שבו החטיבה הלוחמת מקבלת הוראות לביצוע, ויש היסוסים, ולא ברור לילין מור ולבני אם החטיבה הלוחמת תבצע. זה מגיע לסי בפרשה שתכף נדבר עליה, אבל ארגון לוחם כמו לחי לא יכול, הוא כל כך קטן, לא יכול בכלל להכיל מצב של היעדר משמעת מוחלטת. כי אם האנשים מתחילים להגיד אין טעם במלחמה, הארגון יתפרק, יכול להתפרק בתוך ימים אחדים, וחייבים לבלום את התופעה הזאת. הצד הארגוני של ילין מורה לפזר את החטיבה הלוחמת, לשלוח את האנשים לסניפים, כל אחד במקום מגוריו, והסניפים היו מופעלים על ידי אנשים שהיו נאמנים לחלוטין על ידי למרכז. כעבור 4 שבועות, ותכף נבין למה, התעורר צורך מיידי להרכיב אותם מחדש ולצאת למלחמה, גם בערבים, לא פחות מאשר בבריטים. המלחמה בבריטים נמשכת עד הרגע האחרון. 4 ימים לפני שהבריטים יוצאים, דוב ואנשיו על יד תל מונד הורגים 6 חיילים וקצינים בריטים, מנסים להשתלט על זחלמים ונשק. בינואר 48, אולי נקודת המפנה במלחמה עם הבריטים, פיצוץ הסריה בכיכר השעון ביפו, 70 הרוגים. ב-15 בינואר, שבוע אחר כך, לחי הורג את יהודה אריה לוי. מי זה יהודה אריה לוי? יהודה אריה לוי הוא ראש המחלקה הטכנית של לחי. האיש שהייתה לו נוסחה בלעדית לייצור חומרי נפץ. חומרי הנפץ הכי טובים ביישוב באותם שנים, זו התוצרת שלו. והוא בא למפקדים שלו ואומר, בשביל מה אנחנו ממשיכים ללחם בבריטים? הם ממילא עוזבים. אז אומרים לו, כי אנחנו מבינים שזה מה שצריך לעשות, הם לא באמת עוזבים. כל הנימוקים שניתנו, והמשמעת אומר, אני לא ממשיך לייצר חומרי נפץ למלחמה בבריטים. אז אומרים לו, מה תעשה, תעזוב? הוא אומר לו, אני לפחות מבקש אישור להעביר את נוסחאות הייצור של חומרי הנפץ להגנה ולאצל, כי אנחנו לא נוכל לעצור את הערבים, להם יש הרבה יותר לוחמים. בית הדין של לחי מתכנס, גם זה באחד מפרדסי רעננה, מוצא אותו השם, יש חילוקי דעות בבית הדין, הם נוסעים לילין מור, מקבלים אישור ומוצאים אותו להורג. ראש המחלקה הטכנית של לחי, סיפור שהוא פצע פתוח אצל כל מי שהכיר אותו בלחי. רק עבור 20 שנה צירפו את שמו לרשימת החללים שבקפה בשבט אנחנו נקרא על קבר יאיר. תקופת מבוכה מוחלטת. האיש רצה לתת להגנה את סודות הייצור של חומרי הנפץ. לא להסגיר סודות לבריטים. לא להלשין על חברי מחתרת. אבל לחי נמצאת כנראה בעיניו של ילין מור, ועד היום, ושאלתי וחקרתי, אינני יודע אם אבא שלי היה בתמונת ההחלטה הזאת. ילין מור מבין שהוא צריך לפזר את החטיבה הלוחמת, יש היסוסים, יש סירובי פקודות, זה יכול להיות אש בשדה קוצים, סירוב הפקודה הזה יכול להתפזר ולהתפשט, ואין מחתרת. ואין מחתרת, והתוכניות שלו לגבי לחי הם הרבה הרבה מעבר לגירוש הבריטים. יש לו תוכניות למדינת ישראל, ומה לעשות כשקמה המדינה. ב-29 במאי מחסלים את חיה זיידנברג, זה סיפור הרבה יותר פשוט. היה לה חבר ערבי, והיא הסכימה שהיה ביפו. היא צעירה תל אביבית, שהתאהבה באיזה ערבי, והוא לא הסכים לראות אותה אפילו, עד שהיא לא תשתכנע לקחת פצצה ולהטמין אותה בתל אביב. לחי תופס אותה, היא מודה ומוצאים אותה להורג.
ובתוך המבוכה הזאת שלא יודעים במי נלחמים, בערבים, בבריטים, יש פעולות נגד הערבים, בירושלים, בנג'דה בחיפה, הורגים איזה חייל בריטי, כמעט לא נלחמים בבריטים, ושוב אחרי ילדי רעננה, שוב תוקפים אותם, ואז בא הפיצוץ בבן יהודה. עריקים בריטים, בידיעה כזו או אחרת של מפקדיהם, שהצטרפו לכנופיות הערביות, שמים בבן יהודה מכוניות תופת, 59, 58 בריטים יהודים נהרגים, ואז יש גל של פעולות נקם בכל ירושלים, בכל הארץ, והם מפוצצים רכבת צבאית ברחובות, ויש 28 חיילים בריטים הרוגים, כנקמה על בן יהודה. הדברים נראים יותר ויותר מוזר. יש מחתרת פולנית בארץ. מה זה מחתרת פולנית? ילין מור מקבל הנחיות באמצעות נציג הפוליט ויורו הבולגרי שמגיע לארץ לביקור, והוא אומר, אם אתה רוצה להגיע לרוסיה, לסדרת פגישות, כדי להגיע להישגים מדיניים, יש פה גוף אחד שמפריע לנו מאוד, מפריע לרוסיה, מפריע למוסקבה, מפריע לסטלין. פולנים שרובם גויים אנטישמים, שהיו עריקים מצבא אנדרס, ונשארו בארץ אחרי המלחמה, מפעילים מכאן מחתרת אנטי-סוציאליסטית, שמנסה, כנראה במימון אמריקאי, כנראה בהפעלה של CIA, להפיל את השלטון הסוציאליסטי בוורשה, בפולין. אז יש להם כאן עיתון, פולסקה גזטה, יש להם תחנת רדיו שמשדרת מכאן לפולין, ויש הוראה לילין מור לחסל את המחתרת הפולנית הזאת כאן. קבלני משנה של רוסיה. זה כשלעצמו לא היה מפריע לאף אחד. זה אמצע המלחמה ויש מאות הרוגים וכל הזמן, ואף אחד לא היה שם לב לזה. אבל אחד מהם זה ויטולד הולייניצקי. וויטולד הולייניצקי היה סגן הקונסול ואחר כך הקונסול הפולני בארץ עוד ב-37. אחר כך פולין נכבשה והוא נשאר בארץ, הוא בטח לא חזר לפולין תחת שלטון גרמניה. האנגלים נותנים לו עבודה להיות אחראי על רכוש הנפקדים, אזרחי האויב, הטמפלרים למיניהם, והוא מטפל ברכוש הזה, אבל הוא חבר אישי של אברהם שטרן המכונה יאיר, והוא עוזר מ-37 ליאיר, פותח לו דלתות בפולין, במשרד ההגנה הפולני, הנגנים, אתם רואים פה צילום של נגן, זה תפקידו של הנגן, הנגנים הראשונים שהגיעו ללכי, שהיה הנשק התקני של לכי, היו במזוודות שהביא יאיר מנשק שהולייניצקי סידר לו בפולין, ממחסני הצבא הפולני. אומרים, וזה כבר אגדה אורבנית, אני לא יודע אם זה נכון, שהוא היחידי שהגיע ללוויה של יאיר, כי המשפחה והלוחמים בוודאי לא יכלו להגיע, ושם פרח על קברו של יאיר בקפה בשבט. אבל הוא ראש הרשימה שמעבירה רוסיה. והורגים אותו בירושלים. וילין מור יודע, וכותב התנצלות ארוכה בספר, שהוא ידע שהוא חבר של יאיר, אבל הוא לא חשב שככה וככה, פרשה כאובה לגמרי. אבל הראייה היא, אנחנו צריכים את רוסיה כתומכת, כשותפה, כבעלת ברית. והאמירה הקומוניסטית המזעזעת הידועה, כשחוטבים עצים ניתזים שבבים, והולייניצקי היה שבב, אגב, ביתו הגיעה ארצה ונפגשה עם יאיר, עם יאיר הבן לא מזמן, והלכו יחד לקבר בהר ציון. והייתה סולחה, מעין סולחה, אבל הוא נחטף מהבית ברחוב מתודלה לעיני בנותיו, והבת הזאת זוכרת את החטיפה וחיסלו אותו בשייח' באדר. דיר יאסין, אנחנו מדברים על אותה תקופה. לכי ואצל הולכים לדיר יאסין, עלילת הדם פה, הציבור מכיר את כל הסיפור, אבל לפני יומיים נתקלתי
בספר של דני רובינשטיין, זה אנחנו או הם, ושם הוא מביא מחקר של חוקר, היסטוריון, פרופסור שריף קנענה, שעבר משפחה-משפחה מפליטי דיר יסין, והגיע למסקנה שנהרגו בדיר יסין 107 ערבים, ולא 254 המפורסמים מעלילת הדם, ועוד מסתבר שכיוון שבאותו יום היה דיר יסין ועבדל קדר אל-חוסייני נהרג בקסטל, מי שהוא מפקד הפעולה הערבית בשייח ג'ראח, הטבח בשיירת העין ח', שיירת הדסה, זה מי שהיה סגנו של עבדל קדר בקסטל. כלומר, מה שהלעיתו אותנו כל השנים, שמיד הערבים נקמו על דיר יסין בשיירת הדסה, היה כנראה נקמה על עבדל קדר ונפילת הקסטל, ולאו דווקא על דיר יסין. 20 למאי, אחרי קום המדינה, שמיר חוזר ארצה, המרכז חוזר להרכב התקני שלו, והשאלה עכשיו לאן הולכים. והם הולכים לפירוק. לפירוק כאשר 700 אנשי לחי מתגייסים לצהל, על משקם, על מחסני הנשק והמעבדה לייצור חומרי נפץ שלא רצו להעביר להגנה. עם פקודת יום, עם מסדר בשייח מוניס, אבל יש כ-50 עד 70 אנשי לחי שלא מתגייסים לצבא ונשארים בתל אביב. הייתה מכסה לכל גוף שהתגייס לצהל כמסגרת, להשאיר אנשים להמשך פעילות פוליטית. כשאתם קוראים עיתונים ממלחמת העצמאות, פעילות פוליטית משגשגת ואופרה וסרטים, זה לא יומן, בתי הקפה בתל אביב מלאים. אז יש פעילות פוליטית ולחי רוצה להקים מפלגה, מפלגת הלוחמים, אבל הדבר החשוב ביותר, כיוון שלחי לא התפרקה בירושלים, ירושלים היא לא חלק ממדינת ישראל, בירושלים נשלח הלוחם מאיר, יהושע זטלר, שברח תקופה קצרה קודם לכן מהכלא המרכזי בירושלים באיזה מנהרה, והוא מפקד לחי בירושלים. והדבר החשוב ביותר שעשתה לחי בשנות המבוכה האלה, אולי היציאה מהערפל, היציאה מהמבוכה, ופתאום ראייה באור מקוטב של מה שצריך לעשות כמעשה פוליטי, היסטורי, פעולת ברנדוט, הודות ליהושע זטלר. יהושע כהן שגם חיסל אותו, אבל יהושע זטלר היה המנוע. אבא שלי היה איתו בירושלים באותם שנים, באותם חודשים. גם אבא שלי אומר, בלי יהושע זטלר, שדחף לזה, וכמעט אכף את זה על המרכז, זה לא היה קורה, והוא גם מודיע למרכז לחי, בין אם תאשרו ובין אם לא תאשרו, אנחנו מבצעים. פרק ביניים שאולי צריך לנסות להבין שהמבוכה הייתה טוטלית, על טלנה, ב-22 ביוני, בהפוגה, ומרכז לחי, כשעל טלנה בוערת על החוף, מתכנס בבית אחד בבני ברק, 700 אנשי לחי נמצאים בתל ליטווינסקי, במחנה תל השומר, הם עוד לא נשלחו לשום חזית, מעבירים אותם סדרות של אימונים, די מבזבזים את הזמן שלהם. חלקם בגדוד הקומנדו, חלקם בגדוד הפשיטה, בחטיבת השריון של יצחק שדה, גם ביחידות אחרות, רובם בקבוצות מאורגנות של אנשי לחי, עם מספר סידורים מזהה. יש קידומת לחי לכל חייל בצבא הגנה לישראל, ושלושתם יושבים שם בבני ברק, כל אותו הלילה, כמו שכתוב. הם קוראים אליהם את מזל, יעקב בנאי, מפקד החטיבה הלוחמת, שהוא סמגד בגדוד, הם מגויסים. ודוב, הבלונדיני הגבוה, יעקב גרנק, שהוא ממפי בגדוד, קוראים אותם אליהם לבני ברק. אבא שלי דורש, תערקו כולכם, תעלו על נשקכם לירושלים, כי שם אפשר להציל. ברור להם בן גוריון מנצל את אלטלנה כדי לחסל את אצל, והם יודעים שהם הבאים בתור,
הם אומרים, במקום שסתם נתבזבז, ניקח את כל אנשי לחי לירושלים, ושם נשנה את ההיסטוריה. מהדברים, שמיר כותב על זה דבר אחד, ילין מור כותב על זה דבר שני, אבא שלי כותב דבר שלישי, מסתבר שאבא שלי אמר להם, אתם חייבים לערוק, השניים האחרים לא מחו, לא אמרו לא. לימים הם אומרים, לא היה לזה סיכוי מההתחלה. השניים יוצאים למחנה, חוזרים בסביבות 4 לפנות בוקר ואומרים, אין עם מי לדבר. א', לקחו את הנשק לכל אנשי לחי, ב', גם האנשים, אנשי לחי, שרק לפני שבועיים, שרו לפקודתו של המרכז, אומרים, עכשיו אנחנו חיילים. יש לנו מפקדים, אנחנו מאוד מכבדים את מרכז לחי, אבל יש לנו מפקדים אחרים. ואנשים נאמנים לצבא, רק משהו בין 10 ל-30, יש ויכוח, ערקו בלילה הזה או למחרת, ועלו בכל מיני דרכים לירושלים כדי להצטרף ל-70 או 80 אנשי לחי שכבר היו שם קודם, בפיקודו של זטלר. אני רוצה לקרוא לכם שתי שורות ממאמר של ילין מור ביולי 48, אמצע המלחמה. הוא כותב, צהל צריך לחרוג מתחומי המדינה ולהתקדם עד לירדן. הבראבו, מקסימליזם. בשביל מה? לא כדי להמרות את פי האום, אלא כדי לסייע בהגשמת ההחלטה בדבר הקמת מדינה ערבית פלסטינית, לצידה של ישראל. הוא הקדים את זמנו, בלי ספק. בברית ידידות אימה. למה? כי הוא חושש שיש מזימת פיוס בין אבדאללה וממשלת ישראל, אנחנו יודעים שהייתה מזימת פיוס כזה, ובאמצעותו של אבדאללה עם האימפריאליזם הבריטי. כך כותב ילין מור במברק, מברק זה עיתון עד קום המדינה חצי לגלי של לחי, ואחר כך לגלי לגמרי, עיתון ערב יומי שיצא מטעם לחי, ילין מור ואבא שלי כותבים שם מאמרים, אבל בואו נגיע לקרשצ'נדו, כי זה הסוף. התוכנית הראשונה של ברנדוט, מתווך האום, שהוגשה ב-28 ביוני, הוא בעצם מציע לבטל את תוכנית החלוקה. ולחי פה במלכוד, כי לחי בעד ביטול תוכנית החלוקה, אבל האלטרנטיבה של לחי זה שלטון עברי מהירדן לים. הם לא מדבר על ביטול תוכנית החלוקה והקמת קנטונים יהודים וערביים, עבר הירדן נכלל בחלק הערבי של המדינה המוסצת, רוב הנגב לערבים, רוב הגליל המערבי ליהודים, נמל חיפה ושדה התעופה לוד בשלטון בינלאומי, החזרת 300 אלף פליטים, זה הדבר שהכי מציק לברנדוט. התיאורים של ברנדוט הם מדהימים, האיש שהיה נציג הצלב האדום השוודי בגרמניה וביקר במחנות ההשמדה הגרמניים בימי המלחמה, אומר שמראות כמו שהוא ראה במחנה פליטים פלסטינים ליד רמאללה הוא לא ראה מימיו. רק לימים הסתבר הרקע האנטישמי הבוטה שלו וההסכמים שהיו לו עם הימלר ולשם מה הוא עשה אותם, אבל זה חורג מתחומי, גם לחי לא ידע באותם שנים ברנדוט, שהיה לו הילה של מציל יהודים ממחנות המוות, הוא עשה ממש, ממש ההפך. אבל ירושלים, גולת הכותרת, בתוכנית הראשונה של ברנדוט צריכה להימסר לאבדאללה, בגרסה השנייה שהתפרסמה רק לאחר מותו, היא צריכה להיות עיר בינלאומית. כלומר, אין מדינה. חיסול הרעיון של מדינה עברית. מי שיצא נגד ברנדוט בחריפות אדירה, זה כל היישוב. זה שרת ובן גוריון, והם כותבים מאמרים ונועמים, וטוענים שהוא נציג האינטליג'נס הבריטי, וטוענים שהוא סוכן. אבל ללחי לא היה חוש הומור. כלומר, היה להם קצת, קריאל גרדוש, דוש הידוע, כבר היה קריקטוריסט בשירות לחי באותם שנים, וזאת הקריקטורה שהם מציירים, והם מזהירים אותו, תעוף לנו מהעיניים, תלך מכאן, לטובתך, תלך מכאן. והם עושים הפגנה, לחי עושה הפגנה. לוקחים כמה ג'יפים עם שלטים ומלווים אותו לכל מקום שהוא הולך בירושלים.
כתוב שם, סטוקהולם שלך, ירושלים שלנו, ואם הוא לא מבין עברית, כתבו לו גם באנגלית. והוא לא מבין. ב-17 בספטמבר, לא רחוק ממוזיאון האסלאם ברחוב הפלמח, יהושע כהן ועוד שלושה אנשי לחי מחכים לו בג'יפ. יהושע זטלר נמצא בתצפית על הגבעה. הם הורגים את ברנדוט. ממשלת ישראל מזדעזעת כמובן, זעזוע חמור, בעיקר מפחדים שיטילו עליהם את האחריות, כי הם כתבו מאמרים איומים ונוראים נגדו. יש פרס על ראשי הרוצחים, עוצרים את כל מה שזז, כל איש לחי שלא נמצא בצבא נעצר, רשימות מוכנות של איזה 200 איש נעצרים, אף אחד מהמבצעים של ההתנקשות לא נתפס כמובן, ועושה רושם שבאמת לא נורא חיפשו אותם, רצו לחסל את לחי, לא רצו להוציא להורג או לתלות או להכניס למאסר עולם את המתנקשים עצמם. אבא שלי מתחבא, שמיר מתחבא, ילין מור נוסע לחיפה, ושם שבועיים לאחר ההתנקשות נעצר יחד עם מתי שמואלביץ', לימים מנהל משרד ראש הממשלה, ומועמדים לדין, משפט שבו ברור לגמרי שאין למדינה שום יכולת להוכיח שהם קשורים לרצח. לא לכי קיבל אחריות על ההוצאה להורג, אלא ארגון פיקטיבי בשם חזית המולדת, שם שילין מור הציע, אבל מה שמטריף את דעתו של אבא שלי, זה שלא רק בבית המשפט ילין מור טוען שהוא לא אשם ואין לו שום קשר, אלא גם בפגישות אישיות שלהם אחר כך, בארבע עיניים, ילין מור אומר לו, מרכז לחי מעולם לא קיבל החלטה לחסל את ברנדוט. שמיר זוכר אחרת, ואבא שלי זוכר אחרת, ולא ברור עד היום למה, גם בפגישות סגורות, הייתה התכחשות לעניין הזה. אבל באותה תקופה, בזמן המשפט יש כבר מערכת בחירות לכנסת הראשונה, ולחי מציג מפלגה, את רשימת הלוחמים, מפלגת פועלים סוציאליסטית, ומעבירה, זוכה במנדט אחד, ילין מור נבחר לכנסת הראשונה, פסק הדין במשפט ניתן, הוא נידון לשבע שנים, אבל כיוון שהוא כבר היה חבר כנסת, הוא מיד שוחרר, כשהוא חותם על מסמך שהוא לא שייך לשום מחתרת, ומתחייב לו להיות שייך גם בעתיד. המשפט במקום שלהבנתו של אבא שלי לפחות היה צריך להיות משפט פוליטי גדול, לא שיהיה זכאי מחוסר הוכחות, אלא להוכיח למה היה צריך להוציא להורג את ברנדוט, ושמיר אמר, אני לא רואה שום סיבה שבן אדם ילך לכלא. עשינו מה שהיה צריך לעשות, אין סיבה להעמיד את מדינת ישראל במבוכה שהיא תצטרך לקבל אחריות על מעשה כזה. ואז במרץ 49 מתכנסים כל אנשי לחי לוועידה. ובוועידה על הפרק מה הלאה. ילין מור אומר, מפלגת פועלים סוציאליסטית, אנחנו הכנסנו, נציג אחד הוא כבר חבר כנסת בוועידה, ואנחנו נגדל ונתפוס את השלטון במדינת ישראל. ואבא שלי אומר, אין לכם שום סיכוי לתפוס את השלטון במדינת ישראל, אנחנו צריכים גרעין אידיאולוגי חינוכי להתחיל לחנך את הדור הבא. ושמיר מכריע בעד ילין מור. הוא לא רואה שום, קראנו את הדברים, הוועידה, הוא לא רואה שום טעם באיזה גרעין אידיאולוגי קטן, הוא אומר לאבא שלי, אתה תכתוב מאמרים מצוינים, תוציא עיתון, שיצא כמה חודשים ויעלם. סולם יצא לאור 14 שנה, מפלגת הלוחמים סיימה את חייה כעבור שנה בדיוק. תודה רבה. שבוע טוב לכולם, תודה שהגעתם.
אני אשלח אימייל לנרשמים שהצטרפו לערב של המתים בטיולים, אלה שנרשמו ממורשת בגין, ואני אציע לכם להצטרף לרשימת התפוצה שלנו. תודה רבה לפרופסור אלדד. לפלג לוי על הסרט, לאריאל מורלי על הניהול, ולכל הצוות של מורשת בגין. תודה.